חיפה 107.5.fm קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, אשר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, כאן בשתיים, יום שלישי בשבוע, שתיים ועוד ארבע דקות, כאן באולפני רדיו חיפה, שתיים ועוד שלוש דקות, סליחה. הערב בסמי עופר, מכבי חיפה מארחת את הפועל תל אביב למשחק, אולי הכי חשוב של העונה. הפער אתמול גדל לשמונה נקודות, כל תוצאה מלבד ניצחון הערב, אפשר להגיד ש... לא יודע, חלום האליפות שלי. יש כאלה שאומרים שהם לא חולמים על אליפות, חלום האליפות שלי באיזשהו מקום. הולך ומתרחק מאוד מכפר גלים. מכבי חיפה חייבת להגיע ערב ולנצח את המשחק, תכף אנחנו נדבר על זה. מנגד הפועל חיפה שרוצה בפלייאוף העליון, תצא למשחק חוץ לא פשוט בקריית שמונה, גם על זה נדבר, אבל לפני זה מעניינים בן, מה נשמע? אהלן יניב, צהריים טובים. איך אתה? בסדר גמור, בסדר גמור. כן? מכבי תל אביב אתמול בזכות הצילי הגדילה לשמונה נקודות פער. כצפוי. כן, כן, למרות שמחצית ראשונה שניים על הפנים, רעננה יכלה לעשות יותר. אני מרגיש שהם, אתה יודע, בהילוך שני, שלישי כזה. ממש ככה, אז באמת, לצערנו, הצידי עשה את ההבדל אתמול. מה אתה אומר, איך זה אמור להשפיע עד היום? קודם כל זה משפיע, זה בטוח. אני חושב שההפסד נגד כפר סבא עדיין יושב פה באוזן, כי יכולת לצמק, ופתאום אתה נמצא במקום אחר. מאוד מאכזב, אבל עדיין מכבי חיפה צריכה להתעלות על זה, צריכה לשים את זה בצד. כי היום חלילה במקרה שאתה לא מנצח את המשחק, ויש פה משחק לא פשוט הערב, אנחנו תכף ננתח אותו, מדבר לקראת הערב. אני חושב שהסיפור פה די גמור. אני רואה שבאתרים שמרקו מתלבט בין חזיזה למקסים, בנוסף סיינסבורג ומבוק היישוב. בין חזיזה למקסים? למקסים, כן. זה התלבטות של המרקו. אוקיי. מה אתה אומר? מי אתה הולך? חזיזה? מי אתה מוציא? קודם כל צריך לחשוב מי יוצא החוצה. אני הייתי מוותר על שרי היום. כן? נותן לו קצת אוויר לבן אדם. תקופה פחות טובה. אבל גם מעבר לאוויר, נותן לו גם איזו סתירה קטנה, להבין שמכבי חיפה זה, אתה יודע, אתה צריך להיות טוב. אבל זה לא לטוב, שחקן שיכול לעשות לך את ההבדל אבל הזה. אבל בהרבה זמן אנחנו מדברים על זה, בהרבה זמן אני אומר, כן, הוא צריך לעשות את ההבדל, לתת לו, לתת לו, אבל גם, אתה יודע, לפעמים אולי זה גם מלחיץ אותו. אני לא מכיר אותו, אני לא נמצא שם. יש שחקנים לפעמים שהם אמורים להיות הכוכבים של הקבוצה, והם לא סוחבים, ואתה נותן להם עוד ועוד ועוד, בסוף זה בא להם. אצל שרי, מרגיש שזה לא בא לו, אולי זה גם טיפה מלחיץ אותו. אז לפעמים, אתה יודע, מורדים קצת הילוך, אומרים לבדם, בוא קצת אוויר. יש פה גם סגל, ומרקו בלבול, אני חושב, שאחרי הסתירה מול כפר סבא, ואיך שעוד סובב את זה, זה סתירה לפרצוף, זה בומבה, חייב להתעורר על עצמו. חייב לשנות דברים, חייב לגוון דברים, אחרת הוא הולך למקום לא טוב. ואם אנחנו מדברים כבר על כפר סבא שוב, אז איזה הפועל תל אביב לדעתך נראה היום? כמו כפר סבא או קבוצה שבא לשחק כדורגל? הפועל תל אביב השתנתה לחלוטין. מאז שניר קלינגר הגיע, הוא שינה שם את הכל. ניר קלינגר טקטיקן בחסד, יודע להעמיד את הקבוצה שלו כמו שצריך. הוא ניצח את מכבי חיפה, אם אני לא טועה בכמה, באיזה דרבי אחד או שניים. הוא מגיע מוכן כמו שצריך למשחקים. אני חושב שהוא הגיע מאוד מאורגן, מאוד מסודר. הפועל תל אביב שונה מהפועל תל אביב שאנחנו ראינו לפני קלינגר. הולך להיות פה משחק לא פשוט בכלל. שאלה יותר גדולה מבחינתי, איך מרקו יגיע? כי אני חושב שזה עדיין תלוי במכבי חיפה, שאלה איך הוא יבוא למשחק הזה. אם הוא בא ב-4-3-3 הזה, ורוקה ביצע בשפיץ לבד, והולך לאיבוד, וקשה לו, אני לא רואה את זה הולך כל כך חלק. עדיין אני עולה ב-4-4-2, אני. אוקיי, גם הפועל חיפה יוצאת למשחק חוץ מול עירוני קריית שמונה, קשה מאוד. לא פשוט, אף פעם בקריית שמונה, מגרש מגיל, אווירה מגילה, אבל עדיין, חיים סילבס, אתה יודע, בשביל להיות בפלייאוף העליון, בקריית שמונה בתקופה ממש גבוהה, חייב, יש משחקים שמאס לבוא ולקחת. אבל הפועל חיפה, אנחנו לא יודעים איזה הפועל חיפה נקבל. בדיוק. אתה יכול לקבל את הפועל חיפה נגד הפועל תל אביב, שמגיע ועושה משחק לא רע ויכולה לנצח 3-0. הם יכולים לבוא היום לקבל 2 בראש. אי אפשר לדעת. נחכה לערב ונראה. ברור, לך יותר מעניין. שלך. תודה רבה, בן. יש לנו פה עוד לא מעט דברים היום. טוב, בואו נתחיל. איציק אהרונוביץ', אהלן איציק, צהריים טובים. מישהו ירד לנו מהקו. איציק ירד מהקו? ליאב נחמני, מה קורה נחמני? אהלן קטן. איפה אתה היום? תגיד. אני רגיש שפתאום אתה מפתיע אותי בקפה כזה. אתה יודע מה אני אוהב אצלך נחמני? מה הגבר? שאתה, אתה יודע, אתה איש עבודה, אתה ילד של בית, ילדים, עבודה הולך חוזר. אתמול שראיתי אותך עם אבא שלך, בענת שמע, אתה מרגש אותי. זה כל כך יפה לראות את זה, אתה יודע, ואתה יושב לידי, ואתה אומר לי, אני באתי רק בשביל אבא שלי. אתה יודע כמה נקודות זכות קיבלת אצלי? הרבה? המון. כיבוד אב ואם קדם לתורה. המון, ואבא שלך יושב עם הראש למעלה, גאה בך, יאללה, אין, אני, הדברים האלה בשבילי שווים הכל. תאמין לי, נחמני, בוא נדבר כדורגל.
מה שאתה רוצה, אני איתך. רגע, חכה, איציק, מה העניינים? אתה איתנו? אני כן, אני איתך, אני טובים. הלאה, איציק, אתה יודע, לפני הכדורגל הזה, העליתי שאנו מאזינים ישמעו אתמול את הקפה שלנו, שנחמני בא עם אבא שלו בזה, היה נחמד, לא איציק? נהנית. כן, תמיד נחמד, עם נחמני, בטח עם אבא שלו, תמיד נחמד. אחרי המחמאות שלו, תן לי עוד יותר נחמד. איציק, אני רוצה להתחיל איתך, בוא נדבר על הכדורגל לפני שניכנס יותר, אתה יודע מה, בוא נתחיל ישר מהיום. איציק, אנחנו לא דיברנו, לא דיברת אצלי בכל אופן על המשחק מול כפר סבא, אבל עדיין באיזשהו מקום זה מהדהד באוזניים, וגם שראינו את הנקודות, פתאום מכבי תל אביב הגיעה לפער לשמונה נקודות, מכבי חיפה נגד כפר סבא נראתה קטסטרופה, מכל הבחינות. אבל עדיין, מה הוא צריך לבוא היום ולנצח את המשחק? איציק, איך הוא מנצח את המשחק הזה היום? כי כל דבר מלבד ניצחון, הסיטואציה היא כבר לא פשוטה בכלל. תראה, קודם כל צריך להגיד את האמת, מכבי חיפה היא לא כזו גדולה, כמו שהיא נראית בטבלה ועם כל כך הרבה שערים. מכבי חיפה יש כמעט בכל משחק את ה-10 דקות שלה, שהיא מפרקת כל קבוצה במיוחד במחצית השנייה. עכשיו, כשאני מדבר על המחצית השנייה, אז אני שואל היום, מה יקרה היום במחצית הראשונה? אני כל הזמן מתלונן בפני מרקו, בפני הצופים שלי בפליימקר, ואצלך ובכל תחת כל הצרענן, מה קורה עם המחצית הראשונה? היה לי גם ויכוח גדול עם אלי גוטמן על העניין הזה. ואני אומר שקבוצה שלא מצליחה להפקיע מעל 15 פעמים במחצית הראשונה, יש לה בעיה לקחת אליפות ולהגיע לתארים כאן. כי לא לעולם חוסר במחצית השנייה. ויכולנו לראות את זה נגד כפר סבא. אז בסוף הם עושים התקפה אחת מחצית שנייה, ומנצחים את המשחק, אז אתה רואה, ניר קלינגר לא פרייר, הוא מאמן מאוד טקטי, יודע לסדר את הקבוצה הגנתית, אצלו השחקנים מאוד ממושמעים, מאוד מקפידים על ההוראות טקטיות, במיוחד ההגנתיות, שזה מה שהוא יבוא היום לעשות. הוא ראה את כפר סבא, הוא ראה את המשחק כמה וכמה פעמים, הוא יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות, הוא יודע שהוא צריך ללחוץ על נטע לביא בדאבל אפ אפילו, ואז מכבי חיפה אולי תיעלם. לך תדע, מכבי חיפה צריכה להיות מאוד קבוצתית, לא להתלהם, לשחק כדורגל מסודר, מאורגן, לחכות להזדמנות, ולפעמים להיות חכמה ולא צודקת, לא צריך ללחוץ כל הזמן עליהם בגלל שמחכים מאחורה, אולי הם רוצים שתלחץ גם אותם, נוח להם להיות ביחד, נוח להם להיות בזון האחורי, בצפוף. יכול להיות שלפעמים, כדאי למכבי חיפה לחזור לחצי שלהם, למדות המוצא, להוציא... איציק, אבל באיזשהו מקום, נחמני, תודה, אנחנו יושבים לא מעט בסמי עופר, ואני כל הזמן אומר שאני הייתי רוצה להיות מכבי חיפה לוחצת יותר, אינטנסיבית יותר, ברוב המשחקים, איציק, אנחנו לא רואים לחץ, אנחנו לא רואים את מכבי חיפה לוחצת. תראה, מה זה ללחוץ? אני אגיד לך מה זה ללחוץ, סליחה שאני קוטע אותך, ללחוץ זה שאתה בא מול כפר סבא בסמי עופר, שההגנה שלה היא אחת ההגנות החלשות בארץ, וללחוץ זה לעלות עם שני חלוצים, ללחוץ את הבלמים של כפר סבא, ולבוא ולהראות להם חבר'ה, אנחנו פה מההתחלה, אני אומר לך את זה מניסיון, שאני הייתי בא למשחקים בקריית אליעזר שהם כאלו משחקים, הלחץ והדומיננטיות וההרתעה הזו היו עושים את ההבדל בדקות הפתיחה. אבל סליחה שאני רגע מתפרץ, לא תמיד הדברים האלה באים הלכה למעשה, כי אני יכול לספר לך שלפני המשחק מול כפר סבא, ההוראה הייתה להתנפל. כבר מהדקות הראשונות... לא, אבל נחמני, אגיד לך משהו מקצועי? נחמני, אני חייב להגיד לך משהו מקצועי, אני חייב לעצור אותך פה. מה זה הוראה להתנפל? אתה צריך לתרגל את ההתנפלות באימונים? אתה צריך שיטת משחק מסוימת להתנפלות? השאלה? אני ממכבי חיפה שאני ראיתי, אני לא ראיתי קבוצה פה שמתנפלת ולוחצת. נכון, אבל עשו את הדברים באימונים. יש הוראה בנפרד? יש הוראה בנפרד וליישם בנפרד. נכון, עשו את הדברים, גם תרגלו אותם, אבל בסוף במשחק זה לא בא לידי ביטוי. כי הוא לא קיים המשחק לחץ. אתה יודע כמה פעמים אני רואה את רוקביצה מסמן לי מעט חבר'ה בוא נצא ואף אחד לא יוצא? כי אני חושב שזה יהיה של תרגול יותר גדול. אבל איציק, נחמני, חכה שנייה, אפילו נעבור עוד פעם לאיציק. לך אגב, להתאפל זו סיסמה. זה מה שאני אומר, בסופו של דבר צריך להיות בפועל. טוב, אוקיי. נחמני, תן לי קצת על ההכנות אצל מרקו. הרי מכבי תל אביב ניצחה אתמול, הפער הוא 8. איזה מכבי חיפה מגיעה הערב? לחוצה, רגועה, יודעת שחס וחלילה אם לא מנצחים היום, אז זה כבר בעיה יותר גדולה. מה הולך שם היום? אני יכול להגיד לך שאחד השחקנים אמר לי לפני המשחק, אתמול, האמת, עוד שהיינו בכפר גלים, הלוואי ומכבי תל אביב ינצחו. ואני שואל אותו למה, אז הוא אומר לי, הגיע הזמן כבר שנבוא כמו שצריך, ונבוא בלי קשר למה מכבי תל אביב עושים, אלא למה אנחנו צריכים לעשות. ואני חושב שזה טוב מהבחינה הזאת, זאת אומרת שהשחקנים כן דרוכים, וכן מבינים שהם לא יכולים ליפול עוד הפעם כמו שהם נפלו, כמו במשחק מול כפר סבא. אז כמו שאתה אומר, דיבורים לחוד, תרגולים לחוד ומעשים לחוד. אז צריך לראות איך מכבי חיפה קודם כל מגיעה היום. ואם מסתכלים על התרגולים של מרקו, אז אנחנו רואים מרכב כמעט זה, או יותר נכון מערך זה, אבל אם אנחנו נראה את סיינסבורי היום פותח בהרכב, אנחנו נראה את מבוקה חוזר, ואנחנו נראה או את חזיזה, או לדעתי את עווד, לפי מה שאני מבין בהרכב,
זה ככה שזה שינויים משמעותיים מאוד מבחינת הציבות של השחקנים, לא מבחינת המערכת. אגב, זה לא... תראה, אני לא רואה בזה שינויים כל כך גדולים, כי גם ססבורי וגם אבוק השחקנים שמשחקים. עכשיו לגבי הוואד, איציק, שמדברים על הוואד, אני חושב שכל עוד שהוואד... יניף, סליחה שאני קוטע אותך, אני חושב שההבדל בין מבוקה לליז'ו זה שמיים וארץ. קודם כל, זה מה שאתה חושב, בצוות המקצועי רצו לראות את הדברים אחרת. אתה יודע, נכון. בגלל זה הושיבו אותו בחוץ, אבל אנחנו לא יודעים... גם בזה אתה צודק. אתה מבין, הצוות המקצועי פינטס פה דברים אחרים, אבל איציק, אני חייב לדבר איתך רק שנייה, אומרים אולי הוואד יפתח. אני חושב שהוואד איציק כל עוד הוא משחק באגף ימין, הוא לא אפקטיבי, איזה מין שינוי זה? אני חושב שזה לא נכון לעשות את הדבר הזה. מרקו באיזשהו מקום, אתה יודע מה הייתי רוצה ממנו איציק, שישב בחדר, יקבל עצבים על עצמו, ויגיד קיביני מת, בא לי לשנות צד, בא לי לצאת מהקופסה, אני בא ומכירת אליעזר, אנשים באים לראות שואו, תעלה עם שתי חלוצים, למה הוואד באגף ימין? איציק, הוא לא אפקטיבי שם. אתה זוכר בתחילת העונה שהוא לא הסיק לשחק עם שלושה בלמים, ואז בא משחק עם מכבי נתניה והוא שינה, זה היה אחרי ההפסד נגד מכבי תל אביב בבלומפילד. אז היום הוא משנה בגלל ההפסד? יפה. הגיע הזמן שאחרי ההפסד נגד הפועל כפר סבא, כפי שאז טענתי שההפסד במכבי תל אביב זה היה למעשה הניצחון הכי גדול של מכבי חיפה העונה, ומאז ראית מה קרה, הכל השתנה 4-3-3, בא נתניה קיבלה פה שלישייה, גם הפקיעה במחצית הראשונה וגם, והסיפור השתנה לגמרי מן הקצה לקצה. הגיע הזמן לשחק 4-4-2 או 4-4-1-1, לתת לשועה לשחק במקום שלו ולהתחיל להכניס אותו לעניינים פה, כי אנחנו מפסידים פה שחקן גדול, הבנתי שהוא נשאר כאן וקיבל את העונש שלו, הוא לא משנה מה העונש, ולתת לו לשחק בצוות עם אורקביצה, עם סולחנים הכי טוב בקבוצה, והם הוכיחו את זה בעבר, לשחק 4-4-2 או 4-4-1 איתם, לא לשחק עם כנפיים. אגב, במידה ואתה פותח עם שואה, אני חושב ששואה איציק הכי קלאסי בשבילו, לשחק מתחת לחלוץ, כמו שאני הייתי משחק במכבי, ואז אתה בא עם הפנים לשער, ורוקביצה יש לו עזרה, רוקביצה הולך לאיבוד, איציק, הוא הולך לאיבוד, אני מסתכל עליו במשחק, הוא מוקף בשלושה בלמים. אני חייב להסביר כאן משהו, אני לא מבין את מרקו, הרי כדורגל זה 1+1=2+2, מאוד פשוט. הרי את רוקביצה ייקח בלם אחד, ואם שוע יבוא עם הפנים, אז כבר צריך עוד בלם לשים מים על שוע. עכשיו שוע, יש לו את השכל לברוח טיפ-טיפה שמאלה, לברוח טיפ-טיפה ימינה, לבוא לקישור. עכשיו, ברוב הפעמים שהוא עושה את זה, הבלם לא הולך איתו כי הוא מפחד לצאת מהזון של האמצע, הוא נשאר תקוע שם, ואז זה יותר יתרון מספרי של עוד שחקן. אני לא מבין איך מרקו לא רואה את זה. ולשאיר, לשחק 4-4-2, ולשאיר את הקווים פשוטים למגינים שיבואו, שלא יעלה... איציק, אתה יודע, הדברים שאתה אומר הם נורא פשוטים, אבל אני חושב שכמו שנחמני אמר, כמו שליאב אומר, מרקו לא הולך לשנות שום מערך. אנחנו נראה בדיוק את הארבע... יש לו בעיה, מרקו יש לו בעיה, שהוא כל הזמן הולך עם אותו דבר, והוא לא משנה, זה עם אותו הרכב, ולך תדע... איציק, אני אגיד לך משהו, מרקו אתמול אמר משהו במסיבת העיתונאים, שאני אישית מאוד אהבתי, שאלנו אותו על אותו מערך ועל אותו דבר, והוא אמר משהו נכון. אבל מכבי חיפה הגדולה ומכבי חיפה הטובה, שמשחקת כמו שהיא צריכה לשחק, זה לא משנה. הוא אומר, היריבים היום יודעים הכל, את כל המערכים, כל מה שצריך, כולם באים מוכנים. אבל כשאתה עושה את הדברים טוב, זה לא משנה. תגיד לי... איציק, נחמני, זה לא נכון. לא נכון, נחמני. רגע, יניב. תגיד לי, כל המאמנים מחכים למכבי חיפה. מכבי חיפה שקופה כמו נייר סלופן, יודעים שזיצחו את הלקד רגל בחוץ, יודעים שזיצחו את הלקד לפעמים נכנס לאמצע, יודעים שרוקביצה מחכה למצב לתת את הגול, הכל ידוע. תגיד לי משהו מפתיע שמרקו עושה. משהו מפתיע, תתת, זה משהו אין. הכל שקוף כל הזמן. אתה צריך גם להפתיע בכדורגל. להגיד, מורינו שיחק נגד מנצ'סטר סיטי, אז הוא הפתיע ברמה הטקטית של טוטנהאם וניצח 2-0. מה מביא מרקו כהפתעה למשחק עם הפועל תל אביב? הוא מביא את אותו דבר. אז אני אשאל אותך שאלה ברשותך, על בדיוק על אותו עיקרון שאתה מדבר. הרי איביץ' ידע כשמרקו בלבול יכניס את וילסקוט במחצית השנייה, הוא ידע איך מכבי חיפה תשחק. אז איך אתה מסביר את זה שמכבי חיפה בבליץ של 10 דקות קצה את מכבי תל אביב? כי אני אגיד לך למה. בדיוק במערך הזה. אין מגן ימני בישראל שיכול לעצור את זיצחות אם הוא בא עם הפנים. אז מגיע המשחק נגד כפר סבא, אז הוא מוציא את זיצחות בגלל שהוא נטל פס. נחמני, אבל אתה לא יכול להישען על הדוגמה הזו של מכבי תל אביב ולהגיד שהשיטה... לא, אני לא נשען על דוגמה, אני שואל שאלה. קודם כל זה גם משחק שהפסדת אותו דרך אגב. לא לשכוח אותו, כי אני גם שמעתי לא מעט מהצוות המקצועי שמדברים איתי על העשר דקות האלה מול מכבי תל אביב. אז אני מדבר על הדקה האחרונה שקיבלת את הגול. נחמני, זה לא דוגמה כזו נכונה לדבר על העשר דקות. אני נותן דוגמה לזה שגם קבוצות גדולות, לא רק קבוצות קטנות, שבאות מוכנות ויודעות בדיוק איך מכבי חיפה משחקת, לרוב מפסידות. מה לעשות? זו האמת.
אלה העובדות. אבל אתה לא מבין שזה גם בכוח האנרציה, שיש פה קבוצות... אז נחמני, אתה, סליחה, איציק, נחמני, אתה כאילו בדעה זה שמרקו ממשיך עם 4-3-3, זה בסדר, כאילו, הכל טוב. אני לא, אני, אין לי, אני לא בדעה, אני נותן גם את הצד השני לדברים שאתם עושים. אוקיי, מוצא. עוד דבר, נחמני... ונניח, יניב, ויהיה 4-3-3 ויהיה 0-0 במחצית, שקרוב לוודאי שזה מה שקורה בדרך כלל. אז מחצית השנייה... כבר זה מתחיל להדר בשחקנים, שנגד נגד כפר סבא הם לא הצליחו להפקיע, לא הגיעו למצב, כי בעקות מבסוף, הוואד, בכדור הנפלא של שירי, אבל זה מתחיל להרחיב, שמה, אתה לא מגיע למצבים, אתה לא בועד לשער, אתה לא מסכן את השער, ואתה גם מקל, הרי מה מרקו צריך להביא, מרקו צריך לתת כלים לשחקנים להיות הרבה יותר אפקטיביים ויותר טובים, אז תביאו לי את הכלים, אז מרקו אומר כל הזמן שניצחנו, ניצחנו, ב-4-3-3, עשינו, הכל סיסמאות, חברים. מאמן כדורגל צריך לתת כלים לקבוצה שלו לשחקן באופן אישי, ואתה יודע את זה יניב. לבוא להפתיע מאמן של היריב, להפתיע אותו באיזה חילוף, אם הוא לא מסתכל, אם הוא לא סמב על החילוף שעושה, הוא עושה עוד חילוף של לנצח לו את המשחק. אני לא רואה את זה, מפעם לפעם אני רואה. אז אוקיי, גם, אני לא יודע אם כל מאמן שהיה שנה, אולי היה מגיע גם להישג הזה. כי תראו את הקבוצות, תסתכלו, איזה קבוצות יש כאן. איציק, רק שנייה, נחמני, קראתי היום כתבה אצלך על שואה, וואלה, אהבתי. מה אתה אומר? מה עם שואה? לאן הולכים? קודם כל, תודה. ודבר שני, תשמע, מדהים מה שקרה ב-48 שעות. אני לא נכנס עכשיו למה שהיה בעבר. אני נכנס רק ל-48 שעות אחרונות. אתה מסכים איתי, אני, שאם היינו יושבים בשבוע שעבר, אני ואתה, והייתי אומר לך שמרקו וירדן ישבו באותו חדר, ארבע עיניים, שיחה אחד על אחד, ישירו הכל בחדר, היית אומר לי שאני אוזן, נכון? לא, לא הייתי אומר לך את זה, אבל תמשיך. אוקיי, אבל זה קרה בסופו של דבר. אני שבוע שעבר, סליחה שאני קוטע אותך, אמרתי בפירוש, ירדן שואה נגד הפועל תל אביב משחק. לא, אבל... אמרתי את זה. לא, ברור, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על הגישה, בוא נאמר. על זה שמרקו ירד מהעץ, נכנס לחדר אחד עם ירדן, ירדן גם הוא פחות עקשנות, נכנס לחדר אחד. יש פה בוס שמוציא מיליוני שקלים, שהוא מדבר את הדרך, והוא קובע. ובאיזשהו מקום, מרקו בלבול, אמרו לו, כנס לשואה לחדר, תכנס עם שואה לחדר, רד מהעץ, שואה הוא חלק בלתי נפרד מהמועדון, תקת אוליבת. כמה פעמים זה קרה? לא קרה כמו שקרה בפעם האחרונה. אני אומר את זה, ואני, אתה יודע, אני אומר את זה, אבל זה היה תקת אוליבת, חברים. ואני חייב להגיד פה את האמת שלי. נחמני, סליחה. תראה, בא אור שחר, או אוזימור, או ינקל שחר, ואומרים למרקו בלבו בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים. אנחנו רוצים ששואה נגד בני יהודה ישחק. לא בהרכב, לא קובעים לך כלום, אנחנו רוצים שהוא ישתף. והוא לא, בגלל זה הוא גם לא מחומם. כאילו מרקו הלך ראש בקיר. אחר כך הוא נקרא ואמרו לו א' ב' וגיל, מה אתה חושב? שמהלב של מרקו, מהאהבה שלו לשואה, הוא קרא לו לחדר והייתה שיחה ביניהם? יאללה, מספיק כבר, נחמני, אני לא אוהב את זה. תגיד את האמת, למה הוא בא לשיחה? יש לי שאלה, אבל אמרתי משהו שהוא לא אמת? אמרתי משהו שהוא לא אמת? למה הוא בא לשם איתו ומסתכל לו בגובה עיניים? תראה, הגדולה של מאמן כדורגל היום... איתי, זה קרה אחרי ועדת... אז בוא אני אגיד לך, זה קרה אחרי ועדת המשמעת, ומרקו ידע שאם וכאשר הוא רוצה להשתמש בירדן שואה נגד הפועל תל אביב, הוא ידע שהוא חוזר לסגל נגד הפועל תל אביב, הוא לא יכול לעשות את זה, הוא לא יכול לעלות לאימון, בלי לדבר איתו, אחרי מה שהיה בשבוע שעבר. הכל ברור, אני יודע שהדברים שאני אומר הם קצת חריפים. אבל למה זה רק עכשיו, סליחה רגע, למה זה לא קרה לפני 3 חודשים? למה אני צריך לבוא להגיד לכם... קודם כל אני חושב, קודם כל, איציק. מרקו לא יודע לנהל אנשים, מרקו לא יודע לנהל את הסגל שלו, למה אני כל הזמן חוזר על המטרה הזו, כל הזמן, הנה דוגמה, עכשיו הוא קורא לו, עכשיו הוא רוצה לחבק אותו, it's too late baby. אני לא חושב שזה too late, אני לא חושב שזה too late, זו רק דעתי. אני לא רוצה להגיד לך מה יקרה פה עם הפועל תל אביב ומחר אחד מהפסידו היום. מה יכול לקרות למרקו? בוא נקווה שזה לא יקרה, איציק. ברור. בוא נקווה. קודם כל נקווה שמכבי חיפה תנצח. נחמני, רוצה להתקדם איתכם. הערב גם הפועל חיפה יוצאת למשחק חוץ בקריית שמונה. נחמני, אחרי 2 ניצחונות, אם אני לא טועה, ניצחו את הפועל תל אביב. אתה יודע, באו כנגד כל הסיכויים, עשו ניצחון מאוד מרשים. עדיין חולמים שם על הפלייאוף העליון וחולמים בגדול. איך הם מגיעים הערב? מגיעים טוב, כמו שאמרת, אחרי 2 ניצחונות, וסילבסטר ו... הבלם סירושטיין, בעצם כן. הם שינו בעצם את כל מה שהיה בפול חיפה בתקופה האחרונה, וזה גורם לחיים סילבס, מה שנקרא,
לבוא להגיד, אמרתי לכם. זאת אומרת, היה לו את הפציעות, הייתה לו את המכת פציעות, עדיין יש לו מכת פציעות קשה מאוד בחוליית ההגנה, והוא אומר, הנה, הפסדנו את המשחקים כי היו חסרים לנו כל כך הרבה שחקנים ולא היו פתרונות, ותודה רבה ליואב קאט שחיזק את הסגל, והנה, עכשיו חזרנו לדרך. למי הוא אמר את זה? לא שמעתי את אומר את זה. הוא אומר את הדברים האלה, מה שנקרא, בשיחות פנימיות, וחוץ מזה, אני אומר לך, שעדיין, עם כל זה, יש להפועל חיפה, תשים לב, ומדברים על זה, משחקים, קרבות ישירים, עד סוף הסיבוב, כל, כמעט כל המשחקים שלהם הם משחקים על 6 נקודות. נכון, אבל זאת אומרת, גם מה שאתה אומר עכשיו, אם חיים סימן שאתה לא מנצח, אז הוא צריך לקחת אחריות על ההפסדים האלה, כי הוא אומר שהוא הפסיד בגלל שהיה לו פציעות, אז אם הוא לא מנצח היום, אז מה הבעיה? שורה תחתונה, יואב קאץ אומר לחיים סילבס בצורה ברורה, רצית חלוץ, קיבלת חלוץ, רצית בלם, קיבלת בלם. אגב, דומה מאוד למה שיאנקלה עושה עם מרקו. כל מה שרצית קיבלת, אני רוצה, ינקלה רוצה לפעול, ינקלה קיבל, לא מקום קיבל, שני. מה קיבל מרקו בינואר? לא הביאו לפה כלום, מה זאת אומרת? לא, אנחנו מדבר על ינואר. הסגל הזה של מרקו בלבול נבנה מבחינת ינקלה כבר בינואר של שנה שעברה. הבנתי אותך, סליחה. איציק, ברור, כן, איציק, מה אתה אומר? סילבסטר וסירושטיין משנים פה באמת התמונה, הם באמת מוכשרים, איציק, אבל זה כאילו מה שמוציא את חיים מהבוץ? מה, רגע, יניב, יעקב סילבסטר במשחק וחצי שחקן פנטסטי, שחקן פנטסטי, גם סירושטיין שחקן פנטסטי. אני שואל את איציק מה הוא אומר, איך הוא רואה את זה? תראה, אני אגיד לך איך אני רואה את זה. קודם כל, נגד הפועל תל אביב היה ניצחון עם המון המון מזל להפועל חיפה. ברגע שחיים סילבס לא מנסה להיות חכם יותר מהאפיפיור או הדוק יותר מהאפיפיור, התוצאות מגיעות לו. הפועל חיפה לא מספיק מוכשרת ואין לה סגל מספיק טוב כדי להיות בפלייאוף העליון כיום. אבל אם הוא מביא את היכולות הטקטיות שלו, ויש לו כאלה, והשחקנים נשמעים לו, כמו נגיד הפוקו, אתה לא יודע איך אתה תקבל אותו, כן? סתם דוגמא, או ג'וניור, אתה לא יודע איך תקבל אותם, אז הכל, אם אתה מקבל אותם טוב, כמו נגד הפועל תל אביב, שהם רק, הם תצפו כשהיו צריכים, מתפרצות שהיו צריכים, ובמכות נייחות שהם היו טובים. אז אתה לוקח שחקן כמו סירושטיין, שהוא באמת שחקן מצוין, גם אישית טובה, יצא לי לדבר איתו, אבל אתה רואה ששבוע אחרי שבוע הוא עושה בור ענק, כן? אתה לא יכול להסתכל רק על החצי כוס המלאה ולהגיד, וואלה, הוא באמת בלם מצוין. כדור נכנס לתוך הרחבה, עובר אותו שחקן של הפועל תל אביב, רוצה לעצור, בורח לו כדור. אם היה סילבסטר, באותו מצב נתן גול, הכדור פגע לו בערך. במזל גול. עכשיו תראה, מצד שלי יש לך, הגיע יעקב סילבסטר הזה, כמו שנחמני אומר, שזה שחקן בתוך הרחבה, הוא לכת, הוא בכל הזדמנות שתהיה לו, הוא ייתן את הכדור, הוא יפקיע. אבל פה החיפה לא מספיק טובה כדי לנצח את קריית שמונה. אני נורא מצטער, אני הולך עם קריאה. אז רגע, חכה שנייה, נחמני, תן לי, בואו, אנחנו צריכים לסיים, תרף פרסומות, נחמני, תוצאה הערב בסמי אופר, תן לי תוצאה שלך. אני חושב שמכבי חיפה תנצח, 2-0, 3-0, 3-1. 3-0? 3-1? הכל רשום, נחמני. מינוס גול, כמו שאתה אוהב. איציק, מה אתה אומר בסמי אופר היום? אני מאוד זהיר לגבי המשחק הזה, הוא מוקש גדול, כי אם קלינגר יפוא כמו שאני חושב, למכבי חיפה יהיה קשה תוצאה, מאוד איציק, מאוד תוצאה, לנצח. תוצאה? אני הולך על 0-0. נחמני, קריית שמונה, אפול חיפה, מה אתה אומר? גם כאן אני הולך עם אפול חיפה 1-0. איציק, מה אתה אומר? אני הולך עם קריית שמונה 2-1. וואי וואי, איך אתם רואים שונה. חברים יקרים, ניפגש בערב, נכון? אתם מגיעים. ברור, יש לנו ערב ארוך. יש לנו גם פלי אוף, נחמני, באיזה שעה פלי אוף? 10:50 הערב. חברים, 10:50. אהרונוביץ' יהיה איתי, יחד עם דורון בנדור, ושם ישירות לסמי אופר לפריגל. איזה פלי אוף, אהרונוביץ', נחמני ובנדור. זה כמו גריזמן, סוארס ומסי. יאללה, איזה שלישה. יומיים שלמים בשביל להשתלט על דבר. יאללה, חברים, ניפגש, שלנו ארוך. תודה רבה לכם, ביי, תודה. חברים, אנחנו השבוע עם הצלצול של יס פלנט. מה קורה? שני. בסדר גמור, אז... עכשיו, הצלצול של רדיו חיפה ב-YES PLANET. אז זה הזמן לספר לכם על הצלצול שלנו עם YES PLANET. בכל שעה אנחנו מחלקים לכם כרטיסים זוגיים לסרט באולם הסקרין אקס החדש. בשעה הזאת שני כרטיסים זוגיים על הפרק. מה שאתם צריכים לעשות כדי לזכות, לשלוח לנו בהודעת וואטסאפ YES PLANET ולהמתין לשיחת טלפון שלנו במהלך השעה. ברגע שהטלפון שלכם מצלצל, אתם פשוט צריכים לענות עם המשפט בואו לבחור את החוויה שלכם ב-YES PLANET. בואו לבחור את החוויה שלכם ב-YES PLANET, תרשמו לעצמכם. אם לא עניתם נכון או לא עניתם בכלל, אז פשוט
פשוט הכרטיסים יעברו לשעה הבאה. 0526-250-250, זה המספר שלנו, אליו אתם שולחים עכשיו הודעת וואטסאפ. Yes Planet 0526-250-250. בלעדי ב-Yes Planet וחדש בחיפה, Screen X, חוויית קולנוע חדשנית ועוצרת נשימה ב-270 מעלות, עם שלושה מסקי קולנוע שמכניסים את הצופה לתוך הסרט ומעבירים את תחושת תלת ממד בלי משקפיים. בואו לגולות את אולם הסקרין אקס החדש ב-Yes Planet חיפה ולחוות את סיפורי הטרף והרלי קווין בחוויית צפייה עוצרת נשימה. מכירת הכרטיסים החלה. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. המומחים. קו פתוח לשאלות שלכם. וביום רביעי בשעה 20:00 יתארחו באולפן עורכי הדין לירום סנדה ותומר נגולה מפירמת LS, אשר ישוחחו ויענו לשאלות המאזינים בנושא תעבורה. המומחים. רביעי 20:00 ברדיו חיפה. הפניקס סמארט טראבל, ביטוח נסיעות חכם, המלווה אתכם 24/7 ביישומון אפליקציה, המוצא לכם רופא, מתאם לכם תור, ואפילו משלם במקומכם. רוחבית 5, 4, 3, 2. אתם יכולים להתקשר, אבל עדיף לחפש אותנו באינטרנט. הפניקס סמארט טראבל, ביטוח חכם, בלי לשלם סתם. פרטים גם אצל סוכני הפניקס, בהתאם לתנאי ההצטרפות והפוליסה, הפניקס חברה לביטוח בע"מ. ג'נרל מלגזות, היבואנית הרשמית של מלגזות פילר בישראל, המספקת שירותי טיפולים, רישוי, השכרה ומחירה בתנאי מימון נוחים. ג'נרל מלגזות, כי באנו לעבוד. חברי ההסתדרות נהנים מכרטיס אשראי מקס ביחד בשבילך, המעניק כתבות על אטרקציות, מסעדות, סרטים, הופעות ונופשים בארץ ובחול. הצטרפו עכשיו ותרוויחו כוכבית 6321 או באתר מקס. ההצטרפות חינם, כבר אמרנו? הנפקת הכרטיס מוצעת בעבור חברי ההסתדרות, החברים במועדון ויחד בשבילך, וכפופה לאישור ולתנאי חברת מקס ולהסכם ההצטרפות. יו, איך אני מקנה בכם שנפלתם על הפרסומת הזאת? כי פרטנר TV מביאה לכם את המבצע הכי משתלם על המסך. מצטרפים עכשיו ונהנים גם מפרטנר TV וגם ממסך 40 אינץ' של הייסנס ב-69 שקלים לחודש. 69 שקלים לחודש. לפרטים והצטרפות חייגו כוכבית 2300, כפוף לתנאי התוכנית. עוד אין לכם ביטוח דירה? תשאירו את זה לנו. עכשיו בביטוח ישיר 3 חודשים מתנה בביטוח מבנה ותכולה. תשאל לחמש ביטוח ישיר. עדיין חברה לביטוח, כפוף לתקנון. סוף עונה בתמנון. כל הפוטרים והקפוצ'ונים לנשים ולגברים 2 ב-100 שקלים. וכל הפוטרים והקפוצ'ונים לילדים 4 ב-100 שקלים בלבד. תמנון. המרכז הרפואי בני ציון מגיש. רופאים על הבר. נאנו-טכנולוגיה לזיהוי מהיר של זיהומים בדרכי השתן עם פרופסור שראלה לחמי, מנהל מחלקת אורולוגיה בנולה סוקס. רופאים על הבר, ב-11 בפברואר, 11 ברים, 11 הרצאות וההשתתפות חינם. ההרשמה מראש באתר בני ציון או חפשו רופאים על הבר בגוגל. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו אנחנו עם המאזינים שלנו, מה קורה מנחם? בסדר, ברוך השם. מה, הערנו אותך משנת צהריים יפה? איך? לא שומע. הערנו אותך? לא, מה פתאום איזה הערנו? יאללה, אנחנו איתך. כשאני הקמתי אותו, את חשבת רק אם להתפתח. אל תתבלבל, גבר, אני כל יום קם בחמש בבוקר. כל יום בחמש בבוקר אני כבר בגינה. איזה בגינה קם ב-3, אתה מדבר איתי על 5. אתה לא, אם אתה קם ב-3, אז אתה לא הולך לישון. לא, אז אני חייב לישון ב-11, משהו. יפה, טוב, יאללה, שמע, כן, אני איתך, כן, אבא, כן. תשמע, רציתי לדבר על הנושא של ירדן שועה. כן. ואני אגיד לך למה אני מתכוון. כן. אתה יודע, להנהלה, לפעמים יש זכות לבוא להגיד למאמן או לבוס, להגיד לו, תשמע, תן לו לשחק, אנחנו רוצים לתת לו, אנחנו השקענו ואנחנו רוצים, אנחנו רואים בפוטנציאל בזה. נכון. היה מקרה כזה במכבי חיפה, עם רוני רוזנטל, אוקיי, אוקיי. ממן. לא רצו לתת להם לשחק. אוקיי. וג'וני זיכרון לברכה עמד על המקח עם ג'ק מנסל, והוא עמד בסוף, ג'ק מנסל אמר, אני הולך ונותן לשחק, והנה זה, השחקנים האלה הגיעו לרמות הגבוהות יותר בליגה הלאומית. אוקיי. ורוני רוזנטל אפילו פרץ לאירופה, והביא אליפות לליברפול, והביא אליפות לברוז'. יפה, לעניין. אוקיי. כל, עכשיו אני אומר, תשמע, כל פעם שמראיינים את מרקו בלבול, הוא אומר, הוא שחקן אחד מסג, אתה רוצה אותו? אתה לא שחק, אתה לא רוצה אותו, תגיד שמה, לא רוצה אותו, שלום. הוא לא יכול, הוא לא יכול לשלוח אותו הביתה. זה נקרא התעלילות בגביעה כבר. צור, מנחם, צריך להגיד פה את העובדות, אני יודע שלא אוהבים, הרבה אנשים לא אוהבים שאני אומר את זה, אני לא רוצה לפגוע במרקו חלילה, אבל זו האמת שלי. מרקו בלבול, יכול להיות שהוא לא רוצה מקצועות את שואה, אבל הוא לא יכול. יש פה נשיא מועדון שצריך לבית ההחלטה שלו, הוא הביא את שואה בכל כך הרבה כסף. רבה, בסדר. יש פה את אור, יש פה את אוזי, הם רוצים את שואה בפנים. הביאו פה נכס שמצפים ממרקו לבוא ולקדם אותו, והביאו פה יעלום, לא מלוטש, בוא תלטש את היעלום.
יעלום, ומרקו לא יכול להיות אטום לדבר הזה, וזהו, וזה מה שקורה. נכון, זה גם מה שאני אומר, אז אתה לא הבנת את הכבל. ההפך, אני בעד זה שייתן לו לשחק, אני בעד זה שיקבל אותו, אני בעד זה שילפש אותו וכל זה. עכשיו, כמאמן נשבע לך, אין לי שום דבר נגדו ולא כלום וזה, אבל בוא, קצת יחסי אנוש, לפעמים מילה טובה, לפעמים איזה כף, אתה יודע, איזה ליטוף, איזה משהו, עושה משהו לבן אדם. נכון. עכשיו, אתה יודע, אני שומע גם הרבה אוהדים אומרים, תפטרו, תביאו את ברק בחר וזה. ברק בחר לקח את האליפות בגלל שלי, שלי, והכין לו קבוצה. כל הזרים שברק בחר הביא, כולם נכשלו. מי השוער שפטר אותו בחרבש את העסק באירופה והכל. מנחם, אל תקל ראש באליפות של ברק בחר. אני גם לא במקום של לשלוח את ברקו הביתה כרגע, זה בטוח, הוא צריך לקבל את ההזדמנות שלו עד סוף עונה ולראות לאן הוא יוביל את המועדון ואת הקבוצה הזאת. ולחכות ולראות לאן הדברים הולכים, זה בטוח. אבל אין גרנטי לשום דבר. למה אם ברק בחר מחר בבוקר יבוא, אתה תראה את מכבי חיפה דורסת, אתה לא יכול לדעת שום דבר. הגיעו לפה כל כך הרבה מאמנים שבאו בכל תרועה ועשו פה חגיגות, ובסופו של דבר חוי מזנב בין הרגליים. לא, נכון, אני אומר, תשמע, אני אומר עוד הפעם, הוא לא מי יודע מה הוא עושה שהוא לקח את הליפויות, לקח. ברק בחר הוא לא העניין שלנו כרגע, הוא לא מנת חלקנו כרגע. אני מאחל לו את כל הטוב שבעולם, הוא אחלה מאמן ואחלה בחור. לענייננו, מרקו בלבול, יש לו הרבה מה להוכיח במכבי חיפה. מכבי חיפה זה מועדון עם ציפיות, מועדון שהדרישה ממנו היא מאוד מאוד גבוהה, גם של הקהל, גם של הבעלים, באופן טבעי, וזה ברור לחלוטין. ומרקו בלבול יצטרך לעמוד בציפיות האלה, לא יעמוד בציפיות האלה, ממשיכים הלאה. זה היה כדורגל. אין מה לעשות. תגיד, מה יהיה היום בערב? אמרת לך, אני כל פעם אגיד לך, תן לי חצי אפס ואני מבסוט. גם אני, סבבה, יאללה. אני לא עולה לי עיניים גדולות, תשמע אחרי מה שהם כפר סבא, וזה, והתחננתי לנכד שלי, אמרת לו, אל תלך בשבת למשחק, והוא הלך בכל זו חזר מבועת. שיהיה בריא, שיהיה בריא. מה לעשות, אבל תשמע, אני מקווה שהם ינצחו. הלוואי, מנחם, אני בתקווה בדיוק כמוך, אני חושב שקודם כל אתה צריך לנצח, ושעונה הזו לא תברח לגמרי. אתה לא מנצח היום איזה 8-4, אתה תשתה איתי פה קפה בבוקר, וכבר אתה יודע, אנחנו כאילו בדרך לים. לצערי. יאללה, מנחם, אני חייב להתקדם. אני מודה לך. ביי, גבר, להתראות. מה קורה, רואי? צהריים טובים, יניר. צהריים צוינים. אני רוצה להמשיך את המשפט שלך, שמרקו בלבול צריך לעמוד בציפיות. נכון. אמרת את זה לפני רגע, אבל אני חושב שגם ירדן שועה צריך לעמוד בציפיות. ברור. אבל היום דווקא שמתי לב, קראתי משהו שבעיניי זה יכול לשמח את כולנו. קראתי שהם נכנסו לשיחה בארבע עיניים, ועד שיצא עשן לבן, מה שנקרא. קודם כל ככה צריך, רצו להבין את העניינים. אתה יודע, הדברים קרו להערכתי, מאיך שאני מכיר את המערכת בהוראה הזאת. ינקלה נתן הוראה, חברים, נגמרו פה המשחקים. אתה צריך להבין, יש פה מועדון, שהוא לפני כולם. טובת המועדון צריכה לעמוד לנגד עיניים של כולם, של מרקו, של שואה, של העובדים של המועדון, של מנכ״ל המועדון, של כל מי ששייך למועדון, ברור. לשני הצדדים. ברור, אבל מרקו צריך לדעת. אני גם לא בדעה לפטר, שנייה, רואי. ירדן, אני גם לא בדעה לשלוח ליציאה. נכון שבהתחלה היה קצת עצבים והיה הכל, וזה השפיע אפילו במשחק נגד כפר סבא. אבל אני מאמין שמכאן זה יהיה רק דרך טובה. אני לא הייתי נותן למה שקרה עם שואה להגיד שבגלל זה הפסדנו לכפר סבא. הפסדנו לכפר סבא בגלל שהקבוצה לא הגיעה מוכנה. לא מנטלית, לא טקטית, ואלף ואחד דברים. אבל לא נכנס לזה כי אנחנו ביום אחר היום. בגדול אני יכול להגיד לך שטובת המועדון היא מעל הכל. נכון ששואה חצה פה כל גבול אפשרי. אני חושב שעל מה שהוא עשה, איך שהוא התנהל ואיך שהוא התנהג, זה אוי ואבוי. זה חצה את קו אדום, וואלק, הכי בוהק בעולם. אבל יש פה בעלים. שהוא מדבר, אבל רק שנייה, רואי. רק שנייה, בשפו למועדון על מה? ככה פותרים בעיות. מה שנשאר מה שקורה במועדון, נשאר במועדון. מה פתאום? מה זאת אומרת? על מה אתה מדבר? פותרים בצורה הזו. רגע, עצור שנייה, מה זאת אומרת? הדבר הזה כל המדינה דיברה עליו. מה זה מה שקורה במועדון, נשאר במועדון? אם הפיצוצים עם שואה בחדר הלבשה היו נשארים במועדון ופותרים אותה כמו שהם פתרו בלי שאף אחד ידע, זה כן נשאר במועדון, יקירי. אבל כל העולם דיבר על זה. הדבר יצא החוצה, שואה אמר בריש גלי, אני לא בא לאימון ולא בא לאימון בפרצוף של כולם. הוא חצה פה כל גבול אפשרי. יש פה קונפליקט מאוד אדיר, שאני מדבר איתך, אני גדלתי על ערכים שונים במכבי חיפה. הערכים הם שונים. אבל ינקלה שחר מדווה את הדרך במועדון, וזו הדרך שלו, וזה ככה הוא רוצה שהדברים יתנהלו, אז סבבה. בסופו של דבר, אם זו הדרך שבוחרים בה, אז פחות שיהיו תוצאות. אז אם כבר משאירים את שואה, אז בוא נראה בה, כשישחק הבן אדם. זו הכוונה שלי, אתה מבין? אבל אתה לא יכול להגיד לי, הדברים נשארו בתוך המועדון. אם הדברים נשארים... אתה היית נותן לו לעלות היום בהרכב? לא. אני אגיד לך משהו, אם אני מרקו בלבול, אני הולך הביתה. אני נשמע חריף, אני הולך הביתה, אתה יודע למה? קודם כל, הכישלון, אני קודם כל לא מגיע עם שואה לסיטואציה הזאת. לא מגיע עם שואה בכלל מתחתחילה למצב של כזה פיצוץ. אם בא לי ינקה לשחר ואומר לי, קטן, הבאתי לך נכס למועדון, זה ילד שאני רוצה שתיקח ותפח, מחבק את הילד, עוטף אותו ועוזר לו להתפתח. קרה מה שקרה, אני לא מגיע איתו למצב כזה בחיים. בחיים. הגיע המצב הזה, אם יש מאמן שאומר לנשיא, אני לא רוצה שחקן, ואומרים לו, זה מה יש? קם והולך הביתה.
בגלל זה גבר, אני ברדיו חיפה, ואני לא יכול להיות מאמן בחיים שלי. כי אני אשרוד בכל מקום 4.5 דקות. יודע איפה אני דפוק, אבל זה העקרונות שלי. רואי, אני חייב להתקדם, גבר. שיהיה לנו בהצלחה. הלוואי. 2-0. הלוואי, אחי, 1-0 קטן גם מספיק. 3 נקודות, הלוואי. 2-0. תודה רבה לך. תודה. מוטי, מה קורה? שלום יניב, צהריים טובים. אהלן, מה שלומך? מעולה, איך אתה? וואלה, טוב, הכל בסדר. יופי. טוב, אז אני גם באותם הלך הרוחות שכולם, כל המאזינים שעלו עד עכשיו, גם כן הנושא שבוער בי זה נושא של מרקו בלבול. כן. שמרקו הגיע אלינו למכבי חיפה, צריך להסכים קצת לכל הקהל, למי ששכח, מרקו לא הייתה בחירה ראשונה ולא שנייה ולא שלישית אצל ינקה לשחר. הוא הגיע לסתום חור, מה שנקרא, לסיים את העונה. ינקה להבטיח לו שאם הוא יעשה פלייאוף עליון, הוא יקבל את המפתחות לתחילת העונה לאחר מכן. אז בוא נגיד שכנראה גם ינקלה מבין שאין לו מאמן על. לדעתי מרקו לא מאמן ברמה הגבוהה שמכבי חיפה צריכה כדי להביא אותנו לאליפויות ולצ'מפיונס ליג. אני לא רואה את זה. ואיך אני, מה מחזק את זה יניב? תשאל כל אוהד של מכבי תל אביב אם בסוף העונה הוא רוצה את מרקו בלבול אצלו. יש לי שאלה, יש לי שאלה, בוא אחרי שנייה מוטי, יש לי שאלה. 7-8 שנים היו פה לא מעט מאמנים. על כל אחד מהם היה דיבור אחר. וואלה, והוא בטוחים שהם כאן מסוגלים. למה על מולנסטיין, למשל, שהגיע לפה, ולמה על פרד רוטן, אנשים חשבו שהוא כן יכול להביא אליפות. אבל היו בטוחים. אתה יודע, מוטי, אני כל בן אדם שפגשתי, הייתי יושב פה והייתי אומר להם, חבר'ה, תקשיבו, יש פה קומבינה הולנדית. הייתי אומר, הקיצה הולנדית. אני שמעתי אותך. רק שנייה, עצור, עצור, עצור. רק שנייה. אמרתי שיש פה הקיצה הולנדית. אמרתי, עובדים על ינקלה. המנכ״ל הלך בחר בכל מקום אפשרי שאני מדבר ככה, אבל עזוב אותו. בכל מקום. אבל זו הייתה דעתי. אז למה עכשיו שיש פה... רק שנייה, מוטי, תן סיים. ותגיד מה שאתה רוצה. אז עכשיו, כאילו, באיזשהו מקום, נכון? יש 1,000 ביקורות על מרקו. אבל גם הוא חד משמעית לדעתך לא מסוגל. אז מי כן מסוגל? מה צריך לעשות? מה עושים? קודם כל, לגבי ההולנדים וכל מי שהגיע, לא הכרנו, נתנו להם קרדיט. אוקיי. מרקו בלבול אין לו קבלות, ואתה יודע מה, ולא רק זאת הסיבה שהוא לא יצליח. מרקו, למשימה שלשמה הוא הגיע, הוא מצליח, הוא בא לייצב את הקבוצה, הוא בא לסיים עונה, שנה שעברה. מרקו בלבול לא מאמן שיבוא ויקח אותנו... זאת אומרת, אתה אומר לי קטן, בשביל לעשות צעד קדימה, זה עם מישהו אחר. נכון, הוא את המשימה שלו עשה, כמו שאלישע עשה בבאר שבע, זה מה שהוא עשה. עכשיו לגבי, תשמע, ההתמלות שלו, ניהול משחק שלו, אהרונוביץ' צדק פה בכל הדברים שהוא אמר, הוא לא מנהל את המשחק נכון, הוא לא עושה חילופים בזמן, לא יכול להיות חילופים שלו מעל דקה 70, חוץ מהמשחק האחרון, לא יכול להיות שאיזה 15 מחציות 0-0 אנחנו מסיימים, לא יכול להיות שבבית מול כפר סבא, מול סקסן אסטיונה, מול רעננה, אין סרט כזה שאנחנו לא משחקים עם שני חלוצים. למה אתה מפחד לעלות עם שני חלוצים בבית? מה הוא נאמן כל כך לשיטה של חלוץ אחד? אני אומר, שרי, בואי מרקו בלבול, תעלה לשידור, תגיד לנו עכשיו, תסביר איך, על סמך מה אתה נותן לשרי לשחק חודשיים אחרונים שהוא לא מתפקד. הבן אדם לא עושה כלום במגרש, על מה אתה רושם אותו על הלוח באימון האחרון? למה אתה רושם אותו על הלוח בהרכב? על מה? מה אתה רואה שכולם לא רואים? הוא לא עושה כלום. סולליך לא יכול לפתוח לפני איך קוראים לו? וויל זכות. הוא לא יכול לפתוח לפני מוחמד עוואד. ואני אומר גם לגבי ניקיטה. ניקיטה, עם כל הקרדיט שיש לניקיטה על המספרים שלו, זה כמו שיש למרקו קרדיט על המספרים שלו, אבל אני אומר לך, אם ירדן שוע היה בהרכב כל המשחקים שמתחילת העונה, הוא היה מגיע לפחות המספרים של ניקיטה. ירדן הרבה יותר מגוון ממנו, נוגע הרבה יותר בכדור, מבשל שערים, חוזר אחורה, יש לו ראיית משחק, יש לו בעיטה מחוץ לרחבה. ניקיטה, אם אתה לא נותן לו כדור על ריצה, ואתה לא נותן לו כדור בתיבת החמש, אתה לא מקבל ממנו גול בחיים. אני לא בלם, הוא לא עובר אותי בחיים באחד על אחד. אין לו את זה, רק על מהירות ורק מתוך תיבת החמש. זה חריף, אתה מוטי. ודבר אחרון, יניב, אם אפשר, לגבי שואה ועוואד, תשמע, יש לנו שני יהלומים שמאמן אחר, אפילו כמו רוני לוי, היה עושה מהם כוכבי על, שחקני נבחרת בנקר בהרכב. הבן אדם של מרקו בלבול, באמת, כל הקרדיט על הנקודות ועל הדברים שהוא עשה, כל הקרדיט, אבל הוא לא וורד קלאס. הוא לא מאמן על בעיניי, והוא יכול להוציא הרבה יותר מהשחקנים האלה. כל הניצחונות שלנו מגיעים על ידי יכולת אישית, ועל ידי לחץ של הקהל בסוף משחק. לא רואה את מרקו, אני אגיד לך בכנות, אני לא יודע אם אתה שם לב לפעמים יני בשידורים, כן. זה נראה כאילו מרקו עוזר מאמן של ההולנדי, של האנגלי הזה. מוטי, שמע, אני חייב רגע לעצור אותך. הרבה מהדברים שאתה אומר אני מסכים איתם, אם לא מעט מהדברים, אני חושב שהרבה דברים שאתה אומר הם בסלם, חזקים, הם אמיתיים, נכונים, אני רואה איתך עין בעין לא מעט מהדברים,
מה אני אגיד לך? הלוואי קודם כל שננצח היום, שנירגע קצת יותר, שנראה את הדברים אחרת בעד המשך. אני אומר לך, אני אוהד מכבי חיפה, הולך, ברוך השם, הרבה, מאות אלפי שקלים בזבזתי כבר על הקבוצה הזאת, על מגרשים ועל, ועל דברים שמסביב. אם היום אנחנו נפסיד ולמחרת מרקו הולך, לצערי הרב אני אומר, אז בסדר, אז נפסיד, אבל לפחות נרוויח את השחקנים, את הילדים האלה, שיובילו אותנו לשנים קדימה. אתה חושב כאילו שבגלל מרקו הילדים האלה לא פורצים קדימה? זאת עובדה חיה וקיימת, את ירדן שואה, תשמע, יש, גם יש ילדים בעייתיים גם בכיתה, יש לך ילדים יני ואני שומע אותך, יכול להיות שיש ילד בעייתי גם בכיתה ובצבא, אתה יכול לקחת אותו, או לאבד אותו, או לחבק אותו ולהרוויח אותו, זה בכל מסגרת יש דבר כזה. אין לו את זה למרקו, ואנחנו כקבוצה, כקהל, כמועדון, מפסידים, בגלל שהוא נעול ומקובע בעמדות שלו. אני חייב לצאת את הפרסומות, בוא נשמע, אתה חזק, אתה אש. אם מכבי חיפה צריך רק כמו שאתה מדבר, אנחנו מצליחים 3-0. אחלה מוטי, סע בזהירות, אני מקווה שהיום בערב תצא עם חיוך גבר. ביי, תודה. וואלה, אחלה מוטי. תודה, מוטי, תודה. חברים, פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. מכירים את כל השירים במחזמר מאמא מיה? זוכרים בעל פה משפטים מגבעת חלפון אינה עונה? תקים מדינת ישראל! האזינו לתוכנית הבוקר של רדיו חיפה, נסו לענות נכון על החידון של תיאטרון הצפון, ותוכלו לזכות בכרטיסים זוגיים להצגות הכי שוות. עונת ההרשמה של תיאטרון הצפון נפתחה רק עד 8 במארס. רוכשים מנוי ובוחרים מתנה. כרטיס להופעה של עידן רייכל או ישראל קטורזה, או גיפט קארד בסך 300 שקלים לרשת גראס. לפרטים 8-814-814. איזה בוקר. ראשון עד חמישי ב-7 בבוקר, רק ברדיו חיפה. סוף עונה בתמנון. כל הפוטרים והקפוצ'ונים לנשים ולגברים 2 ב-100 שקלים, וכל הפוטרים והקפוצ'ונים לילדים 4 ב-100 שקלים בלבד. תמנון. Happy New Year, דיבני סנטר משיקה קולקציה חדשה ומכריזה על מחירה ענקית. דיבני סנטר, חיפה מול לב המפרץ. עכשיו בחלג הדאווי באים, לוקחים ונוסעים. המסעדה המזרחית הידועה ביותר בחיפה שולחת אתכם הביתה עם כל הסלטים, הבשרים, התבשילים והמתאמים. חלד הדאוי, כביש דורי בתחנת הדלק, ואפשר גם להזמין בטלפון 8-32-29-24. חכמה לטסים בקרוב. סוף סוף טסים לחול, סוף סוף דיוטי. הצטרפו לאלפים שקונים חכם בדיוטי, מתחילים בהזמנה מהבית ואוספים בחנות ביום הטיסה. כל הפרטים באתר הדיוטי. סוף סוף טסים, סוף סוף דיוטי. ג'יימס ריצ'רדסון, כפוף לתנאי השירות. להרגיש הכי רענן גם בחורף, עכשיו בסניפי בי מבצעים מפנקים. לדוגמה, הוואי שמפו או תחליב רחצה 750 מיליליטר רק ב6.90 שקלים ליחידה. קרליין מולטי אפקט קרם יום או לילה 50 מיליליטר רק ב27.90 שקלים ליחידה. ספיד גרון 30 מיליליטר רק ב34.90 שקלים ליחידה. ועוד מאות מוצרים שבמבצע, בתוקף עד 17 בפברואר, כפוף לתנאי המבצע. מהרו לסניפים. בי פארמי בית שופרסל. יפה מתל אביב לא הסתפקה בחיקוי, וכשפנתה ללבנת פורן השגנו לה 920 אלף שקלים. כוכבית 2468 לבנת פורן. ג'נרל מלגזות, כי באנו לעבוד. 08-86-5008. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, מה קורה דור? הלו. כן, דור, מה העניינים? מה המצב שלי? מצוין, תודה. וואלה, יאני, מהמשחק של בני יהודה אני מת לעלות, להגיד לך משהו. יאללה, המשחק של בני יהודה, מהמחצית השנייה, והמשחק בכפר סבא, זה המשיך השיר למחצית השנייה. נכון. לא יודע מה קורה, לכולם יש נפילות, לכולם יש תקופות, אבל באיזשהו מקום, אני לא מבין איך כאילו, החוסר אמון של מרקו בסגל שלו, או חוסר אמון בשחקנים, אתה רואה את מקסים נכנס, הלאה זה חילוף טוב. כולם אומרים לו, המקסים לא משחק, אבל מקסים כבד, הוא לא משחק, אין לו כושר משחק. סנטי, במשחק מול כפר סבא, עם כל הכבוד, מוציא אותו. סנטי לא עשה כלום, גם מול בני יהודה, הייתה לו החמצה מפחידה מול בני יהודה במחצית השנייה. שהחמיץ אותה מהקו של הפנדל. תודה, אני... אין לי שום...
שום בעיה, לא עם סנטי, לא עם מסים. כן, אני מבין, ברור, אין לנו פה, הכל פה מקצועי והכל בסדר. אני חושב שהם שחקנים טובים, יכול להיות שתקופות לו. אחד צריך קצת יותר טוב, קצת פחות טוב. אבל העניין הזה גם, מרקו מקובה. במשחק מול כפר סבא, הכניס את מבוקה, הכניס את מבוקה, הוציא מגן. הכניס את מקסים, הוציא קשר. עווד וילצחוט. אין שינוי, אין הפתעות, אין כלום, הכל שבלוני. מסכים איתך לגמרי. מרקו, זו הדרך שלו, וככה הוא הולך, ונראה לי שהוא ימשיך ללכת ככה. אני יכול להגיד לך ש... אבל מה אנחנו רוצים? אין בעיות עכשיו. למה כשהוא היה עכשיו עם 5-3-2 תחילת עונה, ושכולם צעקו 5-3-2, זה מה מכבי חיפה? אז אולי, אתה יודע מה? אז אולי היום הוא יפתיע, הוא קיבל סטירה נגד... הלוואי, אתה יודע מה? אולי ההפסד הזה נפסה בה... אני רוצה להגיד לך רגע משהו, אתה יודע, אני מזדהה עם המילים שאתה אומר, לפני המשחק מול כפר סבא, אמרתי בשידור של שבת של כדורגל, שאני מקווה מאוד שמרקו, אחרי הניצחון נגד בני יהודה, במקום לקחת את השלוש נקודות, שהן מאוד חשובות, ואת השלוש אחת, שנייה. הניצחון שם היה שקרי, כן? רק שנייה, תן לי לסיים. אוקיי, תן לי לסיים, שאמרתי שבמקום שמרקו יישען על השלוש אחת, שזה חשוב וטוב, שיסתכל על החצי השני הפחות טוב, וישפר אותו לקראת כפר סבא, וזה לא קרה. ואמרתי עוד דבר לפני כפר סבא, שאני לא אוהב את ההרכב. אני הייתי עולה 4-4-2, מוחמד עוואד כחלוץ עד רוקביצה ולא באגף ימין, אבל זה מרקו. מרקו, זו הדרך שלו וככה הולך. בוא נענים, אנחנו מכבי חיפה, בוא נענים, כל השנים הכי טובות שלנו. אתה יודע, כשאומרים שמרקו הוציא אותנו מהשמונה שנים של החושך, והביא את הרוב, ואתה... אין ספק מגיע לו. אבל בשנים הטובות של מכבי חיפה, זה שתי חלוצים בשפיד. זה הפעם היחד, הזמנים קצת השתנו. מול שלוש בלמים, רוקביצה בודדת, לא משאיר אותו גם. כן. דור, אני תן תוצאה להיום. מה אתה אומר? אני חייב להתקדם. היום? כן. היה משחק קשה, הפועל תל אביב הופרה עם קלינגר, עשה שם שינוי מפחיד להפועל תל אביב, אני מאוד מקווה שניתן את ה-2-3, שניתן דרך חדשה, ווואלה, כמו שהפסדנו למכבי תל אביב בסיבוב הראשון, ויצאנו אחר כך לסיבוב מדהים ומפחיד, אוקיי. וניצחנו כל קבוצה גדולה, אני מקווה שגם היום יקרה, אני מאמין 2-0. יאללה, דור, אני מודה לך, תודה. ביי, תודה, גבר, ביי. אור, מה העניינים? אהלן, יניב, מה נשמע? צויין, מה שלומך, גבר? בסדר, קודם כל רציתי להגיד לך שהמגן הימני של פריס סן ז'רמן עדיין מחפש אותך איך שנעלמת לו שם על הקו. גדול. דבר ראשון. כן. דבר שני, אני רציתי לדבר גם על מרקו בלבול. כן. תשמע, אני רוצה ללכת בפן אחר, ואפילו לנסות להוציא ממך פן אישי שלך. כן. כי גם אתה כשחקן צעיר במכבי חיפה, אתה עברת ייבוש לא קטן על הספסל. נכון. ורציתי שתשתף אותנו העדים, במה זה להיות שחקן צעיר שמתייבש על הספסל? מה התחושות שאתה יודע שלאו דווקא על קר הדשא יש שחקנים יותר טובים ממך? מה התחושה? שמע, תן לי להסביר לך. אצלי התחושות היו מאוד קשות, כי אני עליתי מהנוער כהבטחה גדולה קבוצה בוגרת. אני עליתי אבל בסיטואציה מאוד שונה. היו שחקנים בהרבה הרבה יותר טובים וכוכבי כדורגל ממה שיש היום. היו כוכבים מאוד גדולים. בהתחלה היו מאמנים שלא הכי ספרו אותי. הייתי מגיע כל אימון, נותן את הנשמה, נותן את הראש, אבל אני חייב להגיד לך את זה בצורה הכי גלויה מאוד. היה במערכת את ינקה לשחר, את אור שחר ואת אוזי מור, ששמרו עליי מכל משמר. והם תמיד שמרו שמסביבי הכל יהיה בסדר ורגוע וטוב. תמיד אמרו לי, קטן, סבלנות, הזמן שלך יבוא. ולמזלי ולשמחתי, הגיע שום למכבי חיפה, קרא לי לשיחה, אמר לי, קטן, הזמן שלך הגיע, קח 20, קח 30 משחקים, לא מעניין אותי מה יגידו הקהל, לא מעניין אותי מה יכתבו בתקשורת, אתה לא יוצא. לך, תהיה קטן שאתה יודע להיות, 20-30 משחקים, ווואלה, זה הצליח לי עד גיל 34 בסופו של דבר, 33. אז אני יכול להגיד לך ששחקן צעיר, צריך קודם כל לקבל את הגב של המאמן, את הגב של ההנהלה. במקרה שואה, גם אור, גם ינקלה וגם מוזי, למיטב הבנתי, בצד שלו. אני מאוד מקווה שמרקו יבין את זה, וילך איתו גם יד ביד, ובסופו של דבר מכבי חיפה תרוויח מהסיפור. זה מה שקרה איתי. זה לא רק ירדן שואה, יניב. זה גם מוחמד עוואד. נכון, גם עוואד. להכניס שחקן צעיר שמת לטרוף לאכול את הדשא, להכניס אותו לארבע דקות. אבל יש פה גם מלא מאמנים פחדנים, זה לא רק במכבי חיפה, שהחבר'ה הצעירים תמיד נדחקים הצידה. קודם כל מביאים איזה זרים בינוניים כאלה באיזה 4.5 שקל, ואז השחקן נוער שאלה, לא יש לו עוד חצי שנה עד שהוא משחק. אני יכול להגיד לך, אני סבלתי מזה שנים. תסביר לי איפה הפחד בשחקן שאתה מעלה אותו פעמיים ברצף, ואתה מקבל את זה, אין לי הסבר. במזומן. אור, אין לי לא הסבר. בנרוי. אתה צודק, אני אין לי הסבר לזה. אתה צודק, אין לי הסבר. אני חושב שבמכבי חיפה שיש לך שחקנים מוכשרים, כמו שואה, כמו הוואד, אתה לא יכול להתעלם מהם. אתה לא יכול, כי בסופו של דבר תפסיד אותם. אבל צריכים להבין שיש פה מועדון. טובת המועדון היא מעל הכל. אני, בנושא הספציפי שלי, הייתה לי סבלנות והיה לי לא קל. אני יכול להגיד לך, היו לי עם ינקלה 100 שיחות. אור שחר הייתי, וואלה, 200 פעם ביום מדבר איתו. הבן אדם שמר עליי ככה, בפינצטה.
שאני לא יצא מדעתי. אתה מבין? אני יודע, אנחנו מכירים טוב דרך במבי, ואני יודע מה עבר עליך. נכון, לא קל ולא פשוט, אבל בסופו של דבר צריך לקבל את המאמן, כי ביום יום יש מאמן. אם המאמן בא מחבק אותך ואומר לך, בוא, קח, זה שלך, אתה צריך לקחת. אני אומר לך, מזלי ששום הגיע למכבי חיפה. שום הגיע. תשמע, אברהם גרנט, אני מת עליו. אנחנו חברים טובים. אני אוהב אותו. ולא הייתי משחק אצלו. הייתי כל היום רב איתו מריבות, אתה לא יודע איזה מריבות. היה מוציא אותי מדעתי, אברהם. ואני מת עליו. והיה לי לא פשוט. הייתי הולך לנבחרת האולימפית. אתה יודע, אני אתן לך סתם דוגמה. הייתי משחק בנבחרת הבוגרת אצל נילסן, בא לאברהם ולא משחק. משחק בנבחרת ישראל ולא משחק במכבי. לא היה פשוט, לא היה קל. אבל אני עדיין חושב שיש פה מאמן שצריך לבוא ולעטוף את החבר'ה שסימנו אותם ולכת איתם קדימה. אור, אני חייב לסיים. אני כבר בסוף. יאללה, יניב. תודה רבה לך, גבר. שיהיה המון בהצלחה. תודה, הלוואי, תודה, הלוואי. תקשיב טוב, בן פורט. אנחנו צריכים תכף לסיים, אבל תראה מה הקטע. 7-8 שנים אוכלים פה בוץ וחרה. אתה לא מסובב את זה, נכון? כן. נכון, תענה לי בכן ולא. נכון? 1,001 מאמנים, הלכו ובאו. נכון. תענה לי חופשי בעצם, אני לא יכולים כן ולא. נכון, אחי, הלכו ובאו, היה קטסטרופה. אמת. בא מרקו, באמת שינה, אתה יודע, ועדיין, אתה יודע מה הולך פה? זה שיגעון, אתה יודע, אנחנו מעלים 7-8 מאזינים, אנחנו מספיקים, אני חייב להגיד למאזינים, יש עשרות, ועשרות הודעות, וכולם בטירוף על מרקו. כן. זה קטע. מרגיש כאילו אנחנו עדיין בשמונה שנים הלא טובות. כן, זה מה אני אומר. ואני גם מזדהה מאוד עם מה שאתה אומר, אני לא חושב שמכבי במקום הזה, אנחנו בתמונה עדיין, נכון שהתוצאה לא טובה היום, אולי טיפה תוציא אותנו מהמרוץ, אבל... אבל תמיד הטירוף, יש פה טירוף. כן, כן. אנחנו עם הצלצול, יאללה, קדימה. בוא נשדר אופטימי. הצלצול של רדיו חיפה. אופטימיים תמיד. נכון, נכון. אז עכשיו אנחנו עומדים להפתיע את אחד או אחת מכם עם הצלצול של יס פלנט, אל תשכחו לענות, שים לב למשפט. בואו לבחור את החוויה שלכם ביס פלנט. בלי הלו, בלי מה קורה, כרגע יש לנו שני כרטיסים זוגיים, אם תענו לי כמו שצריך, הכרטיסים האלה שלכם, אם לא תענו נכון, הכרטיסים יצטברו ויעברו למאזין בשעה הבאה. הנה עכשיו, בקיצור עד שיענו, בוא נשדר אופטימיות, אתה מבין? אנחנו תמיד אופטימיות, פשוט אנחנו מציגים את העובדות. בואו לבחור את החברה שלכם ביס פלנט חיפה. יפה, איזה שפיץ, הלאה, עם מי אנחנו מדברים? משה בלילתי. משה, מה קורה גבר? משה, אתה חייב לסגור את הרדיו. טוב, קיבל את הפרס. משה. לא, משה יורד, אבל משה עדיין זכה, ענה כמו שצריך, אז נגיד לו מזל טוב. משה, אתה זכית מאיתנו בשני כרטיסים זוגיים לסרט ב-S Planet, באולם הסקרין אקס החדש, בלעדי ב-S Planet וחדש בחיפה, סקרין אקס, חוויית קולנוע חדשנית ועוצרת נשימה ב-270 מעלות עם 3 מסקי קולנוע. בואו לבחור איך אתם רוצים לראות את הסרט שלכם. 4DX, קולנוע ב-4 ממדים, או סקרין אקס, חוויית קולנוע עוטפת ב-270 מעלות. או אולי בכלל בא לכם להתפנק ב-VIP וליהנות מחוויית בילוי מושלמת בכרטיס אחד. כל אפשרויות הבילוי לצפייה בסרטים רק ב-S Planet חיפה. יפה, מקסים. כאן להגיד ה-VIP קטלני. יאללה, יפה. זה מניסיון. תן תוצאה להיום. היום? אתה לא תהיה בסמי אופר. היום אני לא אהיה. היום אני לא אהיה. כאילו שבוע שעבר היית. לא. כאילו כל משחק אתה מגיע, היום אני לא אהיה. אבל כשאני בא אני מביא מזל, לצערי היום אני לא יכול להגיע. מקווה שיהיה מזל גם בלעדיי. מה אתה אומר? 2-1 מכבי חיפה, כמובן. אתה יודע, זה משחק סופר קשה. מכל הבחינות, כל המסביב, בגלל היכולת, בגלל הלחץ, בגלל השמונה נקודות, בגלל הכל ביחד. זה משחק. אתה יודע, ינקלה תמיד היה אומר לנו בחדר הלבשה, אף אחד לא ייתן לכם מתנות, תבואו ותיקחו בכוח. הם צריכים לקחת בכוח. יש משחקים בין, שאתה צריך לקחת בשיניים. והיום זה לקחת בשיניים. 1-0 מספיק, לא משנה, 3 נקודות, נשב פה מחר ונדבר אחרי ניצחון. זה נכון. זה יותר קל לתקן דברים אחרי ניצחון. חס וחלילה, אם אין ניצחון, התחיל פה כל מיני רעש שאנחנו לא רוצים לשמוע. אתה עוד מצפה לך יום ארוך היום. הפריגם בשעה 6, רק נגיד, המאזינים בשעה 6. אני הולך לטוני לאכול צהריים, ואני נוסע כבר לסמי אופר. אני כבר ב-5 בסמי אופר. בסדר גמור, אז אני בסמי אופר, אני אהיה בדבריה. אתה יודע את המשחקים נגד הפועל תל אביב? כן. וואו, מה יש לך? משחקים נגד הפועל תל אביב? אגב, אחרי שיגמר המשחק, תתעדכן מי הנציג שלנו לאירוויזיון, היום הגמר בשעה 9. אבל זה לא מעניין, כי יש מכבי חיפה הפועל תל אביב, אתה מבין? אני נצח 1-0, זה אירוויזיון עכשיו. תנצח 1-0, אכפת עם אירוויזיון עכשיו. טוב, חברים, אנחנו נהיה פה גם מחר, אחרינו מגה מיקס. שיהיה לנו המשך יום נעים. יאללה, ביי.